טוב, בואו נעשה רקורד, גם אני מקליט. בוקר טוב. בוקר אור, עינת. בוא, אני בואה וחצי, התחברתי עכשיו. בסדר. כן. הכל טוב. בוקר טוב, שמואליס, בוקר טוב, קיפר. תואר, בוקר טוב. בוקר טוב, מיכל, רינאצ'ו, מה העניינים? בוקר טוב, נשמות. ביי ביי. ביי ביי. ברי, בוקר טוב. נמרוד, בוקר טוב, אחי. בוקר טוב, נוי. טוב, שתי דקות מתחילים. אני אשים לכם מוזיקה, מה בא לכם? מושיק אפיה? מה, אני רק רציתי נשיקה, אני... לא? טוב, בסדר, בסדר, אל תיבלו, יאללה, עשו מוזיקה רגילה. בואו נראה אם אני מספיק לעשות קפה בדקה ו-30 שניות. I'm running out of time, cause I can see the sunlight up the sky, so I hit the road and I'm Sadlan, ya khaber, Sadlan. Baby, oh, the city's cold and empty, no one's allowed to join me, I can see clearly. אה, וויצ'ה. אתה לך לפרמישן בוובסייט, לא באפליקציה, ואתה צריך לתת את האתר שם. עד הוובסייט עכשיו? בוובסייט. הנה, אני יוצאתי את האינסטרקשנס. טוב, נעשה את זה אחרי האימון. נעשה את זה אחרי האימון, תישארי כמה דקות אחרי האימון, נעשה את זה. אני אפחד לזוז עכשיו יותר מדי במחשב, כי יש פה איזה כמה תוכנות כבדות שפועלות. גם שאני עושה שיירינג למוזיקה, זה מכביד על המחשב. גם האניקאם. מניקם, כאילו יש פה כמה שאני מפחד שייתקע. אז אין הקלטה היום, טוב, אין בעיה. אני מקליט, נראה אחרי זה מה לעשות עם זה, אני פשוט לא יודע מה לעשות עם הקובץ, הקלטתי מלא שיעורים, לא צריך לעבוד עם הקובץ, הוא גדול מדי. הבנתי. חברים, תארגנו מקל, או מגבת, או חגורה, משהו שאפשר להחזיק מעל הראש כשהוא מתוח, בסדר? אנחנו נצטרך את זה לחימום. מי שיש לו קטלבל או דמבל גם תביאו, מי שלא, לא נורא, יש לנו מלא. רון, גם חגורה זה בסדר? חגורה כזאת? כן, כן, היא מספיק ארוכה. כן. היא מספיק חזקה, זה לא חגורה, זה גומיה. לא, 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 זה גומיה, או מקל, בסדר. זה טוב, זה טוב. מקל יותר טוב. יאללה, אני מעביר את כולכם למיוט ואנחנו מתחילים. בואו נעשה את החימום מקל שלנו. קצת נפתוח את חגורת הכתפיים לפני שנכנסים לעמידות ידיים. אז אני תופס את המקל רחב, מתחיל להרים מעל הראש, ידיים ישרות, דיסלוקציות פשוט 10 הלוך בשואבים, 1. 2. לאט לאט, עבודה איטית. 3. נפתח את זה לאט לאט, את הבוקר, את כתפיים. 4. 5. 6. אם אפשר לעצר טיפה את המרווח בין הידיים, 7, אבל שעדיין המרפקים יהיו ישרים, אני לא רוצה לעשות כאלה. זה ידיים ישרות. 8. אם סיימתם לפניי, תמשיכו, זה אומר שעשיתם מהר מדי. 9. 10. אני מתחיל להעביר את זה יד אחרי יד. אני מתחיל עם יד ימין, רק יד ימין, עד שהמקל מגיע לתחת, ואז יד שמאל מחזירה. זה היה אחד, אני הולך לעשות עוד 4 לכיוון הזה, 5 תחת הכל.
שתיים, ידיים ישרות, לא לכפוף. שלוש. ארבע. חמש, צד שני. יד שמאל זה אז היד ימין, לא? מכיר, אז הטוסיק ואז יד ימין. יד שמאל, יד ימין. שלוש. ארבע. חמש. מקל עובר לעורף, אחיזה צרה. הבטן מתכווצת. בסדר? אני לא רוצה להיכנס להקשתות, ואני לוחץ את המקל אל מעל הראש, מעל העקבים, מעל הקודקוד, וחזרה. עשר חזרות ושתיים. שוב לאט. שלוש. ארבע. איתי, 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 חמש. איתי ביחד. שש. שבע. זה אמור לעבוד גם עם חגורת או גומיה, תמתחו אותה לצדדים. שמונה. תשע. עשר, להחזיק למעלה. מעולה. אני לוקח את האגן לצד אחד ואת שתי הידיים לצד שני. סוויץ'. עוד פעם סוויץ'. פעם אחרונה סוויץ'. חזרה לאמצע, לא להוריד, אני יודע שסורפתם בכתפיים. אגן הולך קדימה, ידיים הולכות אחורה, אפשר לתפוף קצת ברכיים, ראש אחורה. חזרה, עוד פעמיים. שתיים, פעם אחרונה, תנסו קצת יותר. שלוש, מספיק. מוט על העורף, מישים חגורה או זה, שימו פשוט את הידיים על העורף, בסדר? על הראש. גוד מורנינג, עשר חזרות, אחת. שתיים. שלוש. ארבע. חמש. שש. שבע. שמונה. תשע. עשר. רוטציה, צד לצד, עם רגל ציר, אחד. שתיים, שוב מישים חגורה וגומייה, שימו ידיים לראש פשוט. מספיק. בואו נחזור לאחיזה רחבה. בואו נשב בסקוואט עד למטה. בסדר? זה נקרא סוץ פרס. יש לנו את זה בחלק הבא של החימום. אני לוחץ את המקל, אבל שימו לב שהוא עלה עם מעל העקבים. הוא לא עלה לפה, הוא עלה לפה, הנחים הרצפה הם מעל העקבים. אם זה קשה לי ואני לא מצליח, אני אשב קצת יותר גבוה ואני אעשה את זה. בסדר? אם ניסיתם כמה חזרות מצוין, אם לא אתם מוזמנים לנסות עכשיו. אנחנו נכנסים עכשיו לחלק השני, אני אשים אותו רגע פה. חלק השני של החימום והוא נראה ככה. אז יש לנו דקה להיות 30 שניות בעמידות ידיים, בעמידת ידיים. ואז חצי דקה מובנה מנוחה. ובדקה שאחרי זה 30 שניות אני עושה סוץ פרס. סוץ פרס כאמור, זה ישיבה בסקוואט, ולחיצה מהעורף אל מעל העקבים. אפשר לעשות את זה גם עם החגורה. בסדר? עמידות ידיים שלנו, אני אחזור מהר, מהר, מהר. כי לפעמים בזום שוכחים מה שעשינו ב... אז הדרגת קושי הראשונה לעמידת ידיים היא כלב במתמטה, אנחנו יוגה. אני נכנס לפה, טוסיק עולה למעלה, ראש בין הידיים, כאן אני צובר זמן. אם זה קל לי, דרגת תרגול שנייה, תהיה על כיסא או על ספה, ישים את הרגליים על כיסא או על ספה, ירים את הטוסיק מעל הראש, ראש בין הידיים. נמד תרגול שלישי, כבר מצריכה ממני קיר, ואני מתחיל לטפס על הקיר. זה מספיק בשביל להחזיק, אבל כמובן הדרישה היא להתקרב עד הקיר, אם אפשר. ורמת תרגול אחרונה, אני עולה עם הגב לקיר. יש לנו את זה?
בואו נעשה 5 שניות, כל אחד מעמידת ידיים שלו, בחרו סקייל, תנו לי 5 שניות, רק שאני אדע שאתם, שיש לכם את המקום ושלא ניתקע באמצע שהשעון רץ. יוסי, איפה אתה עושה עמידת ידיים? אולי רגליים על כיסא? טל, מעולה. שרית, על הקיר אנחנו עושים או רגליים על כיסא? אוקיי. על הקיר. טוב, רותם, אני לא רואה אותך. את עושה כלב מבית מטה? חיימוב, מלחיץ. טל, יש לנו איפה לעשות עמידת ידיים? סבבה. יאללה, אני מריץ שעון, נתחיל. מוכנים? עמידת ידיים של 30 שניות, 3, 2, 1, צאו לדרך. מי שעושה על כיסא, הטוסיק צריך להיות מעל הראש, אפשר לכפוף קצת את הברכיים, בסדר? ולדחוף טוסיק למעלה. עברתם 20 ו-1 ו-2 ו-3. מי שעלה בזמן, זהו, חצי דקה, יש. מצוינים. להתארגן על המקל. בעוד 20 שניות, יש לנו חצי דקה של סוט ספרס. הלחיצות הן איטיות, אני לוחץ, מחזיק למעלה שנייה, מוריד חזרה. עוד 10, 9, מוט על העורף, ברי. אחיזה רחבה, 3, 2, 1, יאללה, לחיצות. נוי, תתפסי יותר צר את החגורה, את הגומיה, ואם את יכולה, תפסי אותה על כפול. תמי, תפסי יותר צר את הגומיה. נטלי, מה זה שהיה מקל או גומיה מקל, סבבה? שלוש, שתיים, אחד, וזמן. מעולה, תתכוננו לעמידת ידיים. עשרים שניות. עוד 10. 4 סבבים סך הכל, אנחנו מתחילים שני עכשיו. 3, 2, 1, צאו לדרך. רינת, אף אחד לא יפתח את הדלת שמה? נעלת אותה או משהו? יופי, להחזיק בטן חברים, להכניס אוויר, לנשום. עוד 5 שניות מעכשיו. 4, 3, 2, 1, זמן. מעולה. חזרה לסוט ספרס, בעוד חצי דקה. יאללה, צאו לדרך. סוט ספרס, חצי דקה. הוריד קצת יותר צער וסיימנו. את עושה עם ידיים כאילו ישרות ואני צריך שזה ירד לכפיפה ואז לישור. אז אם תתפסי יותר צער זה יהיה יותר טוב. כן, הטרה בנדי קלה מדי. חמש עשרה שניות. עמידת ידיים סט שלישי, נכון?
שלוש, שתיים, אחד, גו. גלעד, כפוף קצת ברכיים, תתקרב עם הידיים לכיסא, וטוסיק למעלה. או, טיל, מעולה. הכניס את האף ממש כמה שיותר לכיוון הכיסא. ארבע, שלוש, שתיים, אחד, זמן, מעולה. סוד ספרס. חמש, ארבע, שלוש, שתיים, אחד, צאו לדרך, חצי דקה, סוד ספרס. עוד עשר שניות, עד הסוף, ליישר עד הסוף, כל פעם. להחזיק את הגב בסקווט, לא להיות שנוזל. שלוש, שתיים, אחד, מעולה, יאללה, סיבוב אחרון. עשר, תשע. שלוש, שתיים, אחד, גו. וזמן. נוי, תמשיכי קצת. יאללה, סוד ספרס אחרון, תפסו את המקל או את החגורה. ארבע, שלוש, שתיים, אחד, גו. וזמן, מספיק, מעולה. אוקיי. יאללה, בואו שנייה על המסך, נדבר על החלק הבא. תקשיבו. יש לנו שלוש פעמים, שמונה דקות. אני לא יכול להכניס פה את כל השלוש פעמים, הכנסתי רק את הראשון, בסדר? אז בואו תתקרבו רגע למסך, אני אקח אתכם איתי לראות את כל האימון, נקרא אותו, אחרי זה אני אדגים תרגילים שצריכים הדגמה, בסדר? ואז יש לנו שמונה דקות עבודה, שתי דקות מנוחה. בשתי דקות מנוחה אני אעשה חזרה, אני אזכיר לכם מה התרגילים שהולכים להיות, בסדר? אז בואו איתי רגע, נלך פה לזה. אז זה נראה ככה, יש לנו, השמונה דקות הראשונות זה 30 דאבל אנדר או 30 ג'אמפינג ג'קס, בסדר? מיד אחרי זה 20 קטלבל סווינג, למי שיש קטלבל, למי שיש משקולת יד אפשר לעשות גם סווינג עם משקולת יד, אני אראה. למי שאין לו משקולת ולא קטלבל, עושה פרוק פאמפס. פרוק פאמפס זה סוג של הרמות אגן משכיבה, אני שוכב על הגב, אני פשוט שם את הרגליים ככה ולא ככה על הרצפה, ככה, ואז אני דוחף את הרצפה ומרים את האגן, אני אראה את זה, ואז 15 גובלט סקווט, גובלט מתייחס לאחיזה, אם יש לי משקל, אני תופס אותו כאן, זה נקרא גובלט, ואני פשוט עושה 15 סקווטים, אם אין לי משקל,
15 סקווטים רגיל, ואז 10 ברפיס, בסדר? יש לנו 4 תרגילים, אמראפ אומר, as many rounds as possible, הכי הרבה סבבים, ב-8 דקות. זה 30, 20, 15, 10, 30, 20, 15, 10, 30, 20, 15, 10, עד שנגמרים ה-8 דקות. ואז יש לי 2 דקות מנוחה, עוד 8 דקות. טאק-אפס זה סוג של תרגיל בטן, זה כמו וי-אפס, רק עם ברכיים מתכופפות. בוקס ג'אמפ אני מניח שאין לאף אחד מכם, אז אנחנו נעשה ג'אמפ אובר אובג'קט. זה יכול להיות כלב צעצוע, זה יכול להיות כלב אמיתי, זה יכול להיות טיק, בקבוק מים זה מצוין, זה צריך להיות משהו שמתקרב לגובה הברך. ואז 10 פוש-אפ. בסדר? 2 דקות מנוחה ול8 דקות האחרונות, מאוטן קליימר, אתם יודעים מה זה? דרונקן מאוטן קליימר זה שהברך בא בהצלבה כל פעם. 20 מכרעים ו10 כפיפות בטן עם משקל עד 10 קילו. אם אין לכם משקל, לא נורא. בלי משקל, תעשו כפיפות בטן רגיל. בואו נראה את התרגילים. בואו נראה את התרגילים של הסיבוב הזה, שהם די פשוטים. דאבל אנדר, זה קפיצות כפולות בחבל, או ג'אמפינג ג'קס, 30. אם אני עושה קפיצות רגילות, אני אעשה 60 קפיצות. בסדר? קטלבל סווינג עם דאבל. אחד, שתיים, הסווינג הוא לגובה העיניים. בסדר? אם אין לי לא דאמבל ולא קטלבל, הפרוג פאמפס נראה ככה. גובלט סקווט, או שאני תופס את הקטלבל או את הדאמבל פה. ככה, אפשר גם ככה, מה שאתם רוצים ליד החזה. זה פשוט סקווטים. אם אין לי משקולת, אני אעשה עם בקבוק מים או בלי כלום, פשוט סקווטים. ברפיז לא מדגים לכם? בואו נעבור לבא, נראה אותו. טאק-אפס נראה ככה, אני שוכב על הגב, מבננה, עולה, מחבק את הברכיים וחוזר. אם זה עוזר לי, הידיים יכולות להיות על הרצפה. בסדר? אם אני רואה שאני מסתבך עם זה, פשוט תעשו איזה תרגיל בטן, כפיפות בטן, מרפקים לברכיים, משהו שזורם לכם, זה אמור להיות משהו שיהיה מהיר. ג'אמפינג אובר אובג'קט. אם יש לכם איזה משהו צריך להיות בגובה, כאילו קצת יותר גבוה ממגבת, בסדר? משהו באמצע השוק או ברך, ואז תהיה קפיצה, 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 בסדר? פוש-אפ אתם מכירים, ידיים על הרצפה, יורד עם החזה והבטן עד הרצפה כל חזרה, גם אם אני עולה בגל. יש לנו את זה, אני לא מבקש ממכם להדגים, כי אני רוצה לרוץ על זה. בואו נראה את האחרון. אולי זה טעות שאני לא מבקש לכם להדגים. אוקיי, דרונקן מאוטן קליימר, מאוטן קליימר ברגיל, סליחה רגע. מאוטן קליימר רגילים נראים ככה. מאוטן קליימר שיקור נראה ככה, אני פשוט לוקח את הברך לפה, את הברך לפה. אפשר לאט, אפשר מהר. לאנג'ה זה מכרעים, מי שיכול בקפיצה סבבה. מי שלא, מכרעים רגילים, בסדר? וייטד סיט-אפ, אני פשוט אחזיק את המשקל פה, או מאחורי הראש, זה כפיפות בטן, שלמות. אם אין לי משקל, אולי עדיף בכל אופן, לא יותר מ-10 קילו. חברים, בואו נעשה את זה ככה. תעברו רגע. רון. תעברו רגע על התרגילים, תגידו לי אם יש משהו שאין לכם אותו, ואני אדגים עוד פעם. רון, מה עשו במקום גובלט סקווט ולאנג'ים? תכף. קטלבל סווינג כבר יש לנו פה, תכף. אולי, רגע. במקום גובלט סקווט, תעשי סקווט עד 90 מעלות, עד 90 מעלות לא כואב לך.
במקום לנג'ים, דדליפט, עם הקטלבל. עוד שאלות, חברים? רון, כן. אתה יכול להדגים איך להחזיק את המשקולת? באיזה תרגיל? קטלבל. קטלבל סווינג? כן, כן, כן. עם דמבל? ככה. רגע, נעשה סטופ שיירינג, שתראו אותי יותר טוב. ככה. שמתי יד אחת מתחת, יד שנייה. רון, איך עושים סיט-אפ עם משקל? כאילו, איפה להחזיק את המשקל? איך עושים מה? כפיפות בטן. שמים את המשקל פה. אוקיי. בסדר? ואז אני יורד ועולה. אם את רוצה שזה יהיה יותר קשה, שימי מאחורי העורף. רון, הגובלט סקווט זה סקווט רגיל עם המשקל? עם כדור עם איזשהו משקל לפנינו? נכון, נכון. יאללה, חברים, בואו נתחיל. אני מעלה את הראשון. זה הראשון. אל תהיו מבועלים, אני חוזר איתכם על התנועות. אז קפיצות בחבל או ג'אמפינג ג'קס, קטלבל ספרינג או הרמות אגן, שזה הפרוג פאמפ, 15 סקווטים, 10 ברפי. יש? יופי. 8 דקות, הכי הרבה סבבים שאפשר, מוכנים? 5, 4, 3, 2, 1, גו! יצאנו לדרך, תכף מוזיקה. מי שקופץ קפיצות רגילות בחבל זה 60. אחלה, מעולים, כל הכבוד. יופי, יעל. מעולה, ריבן. מי שיש לו קטלבל יכול לנסות להגיע מעל הראש לסווינגים אמריקאים, זה לא הרבה סווינגים. משקולת לא להגיע מעל הראש. אני מחכה שנראה אנשים פה בברפיז, ואנחנו נסיים סיבוב ראשון ואז אני שם מוזיקה. תואר צ'יק סקווטים עד למטה. מעולים. שי, סקווטים. מיכל, אם אפשר את הסקווטים עד למטה ולשמור את הברכיים רחוקות, שהם לא יתקרבו תוך כדי. נהדר. נהדר. יופי, חברים. 2 דקות, סיבוב ראשון. כלומר, עוד לא סיימו. חברים, לפחות 3 סבבים ב-8 דקות. לפחות. אנחנו 2:45 באימון. יאללה, זה זורם טוב, אני שם קצת מוזיקה.
אורית, תתרחקי קצת מהווטרינה. יעל, תנסי לתפוס רק את הראש של המשקולת, לא את הידית. לא, אוקיי, גובלט לגובלט, בטווינג התכוונתי, אבל בגובלט גם בסדר. בדיוק. בדיוק. עינת, נראה טוב. עוד 3 דקות. דקה וחצי! חצי דקה, חברים, לא לעצור רק במספר סיבובים עגול, כל חזרה נספרת. אחד, זמן, מעולה. תנסו לזכור כמה סבבים עשיתם בראשון, אחרי זה אני אבקש ממכם לרשום את זה בצ'אט. אוקיי, העליתי את הסיבוב הבא פה, בואו תתקרבו למסך שנראה את זה שנייה. יש לנו 30 טאק-אפס, שזה הבטן, נראה ככה. אפשר עם ידיים על הרצפה, אם זה לא מסתדר, פשוט עשו ציפות בטן, יש לנו אותם אחרי זה עוד פעם, בסדר? 20 ג'אמפינג אובר אובג'קט, בקבוק מים יכול להיות מעולה, אם לא קריא, משהו שיגרום לי לקפוץ.
בסדר? והתרגיל השלישי, פוש-אפ, 10 חזרות. 30, 20, 10. יש לנו עוד דקה ו-10, אנחנו יוצאים לדרך. אם למישהו יש שאלה זריזה, זה הזמן. לא צריך להיות, זה פשוט. עולים אתם. רון, הסקייל הראשון זה בוקס ג'אמפ למי שיש קופסה. נכון, בוקס ג'אמפ, תיזהר עם הקופסאות עץ אבל. אוקיי. יש פה עוד מישהו שיש לו קופסה בבית, יכול לעשות בוקס ג'אמפ? או איזה שזלונג, או משהו שאפשר לעשות עליו בוקס ג'אמפ, זה מעולה. אם בא לכם לקפוץ על הספה, היא תעמוד בזה, תעשו את זה. חברים, פחות מחצי דקה ויוצאים. אורי, תשים משהו בתוך השקית קניות הזו, אז היא תעמוד. אני לא שומע אותך. מה זה הראשון? מה זה הראשון? כפיפות בטן, טאק-אפס. 5, 4, 3, 2, 1, גו! יאללה, 8 דקות. הלאה נעליים. חברים, התחלנו ב-10, עד 18, עוד 6 דקות של עבודה. התרגילים האלה פחות מעלים דופק. לא משנה איך אתם עושים את הפוש-אפ, החזה צריך לגעת ברצפה. או לגעת במה ששמתם עליו את הידיים, בטווח תנועה מלא. יאללה רינצ'ו. זה עצרה המצלמה, חשבתי שאת עכשיו. You can't.
יאללה, גלעד, עוד קצת. לא יודע להדגים שוב את הבטן, כי עשינו בטן רגיל, כי לא יודע מה. יאללה חברים, דקה אחרונה, שתי דקות מנוחה ואז אנחנו יוצאים עוד פעם לשמיניה. מכניסה לנו את הבוהן בעין. Havana, nana. Havana, nana. Havana, nana. Have my heart. עשר שניות, יאללה, תשובה. שלוש, שתיים, אחד, סטופ! מעולים, כל הכבוד. יפה מאוד. בזמן שאתם מסדירים את הנשימה, אני אשים לכם פה את הקטע הבא. יש לנו את זה. Drunken Mountain Climber, זה Mountain Climber עם ברך ליד נגדית פשוט, זה נראה ככה. אפשר גם מהר. מכרעים, אתם יכולים בקפיצה. אפשר גם רגיל, מה שחשוב לי שזה הברך תגיע כמעט עד הרצפה או עד הרצפה. בסדר? Weighted sit-up. אם יש לי משקל שהוא עד 10 קילו, מעולה, אני יכול לתפוס אותו או כאן או על העורף. אם זה לא מסתדר לכם או אין לכם משקל, אפשר גם בלי. בסדר? פשוט לעלות עד הסוף. עוד 50 שניות, אנחנו יוצאים לשמונה דקות האחרונות של האימון היום. שאלה קצרה למישהו? מעולה. אתם זוכרים כמה סבבים עשיתם בראשון ובשני? אחרי זה בטקסט, אחרי זה בטקסט. מעולה, מיכל. עשרים שניות ליציאה.
30 מאונטן קליימר, זה סך הכל היום. 10, 9. שלוש, שתיים, אחד, יאללה, מאונטן קליימר, ברך לצדדים. נתלי, ברך ליד נגדית, כאילו, קצת בהצלבת הברך, תביא בהצלבת הברך, בדיוק. But I gotta trust you though, 'cause baby, I'm in your water bowl. אורי, תעשה מטה במקראי, נשמה. רינת, הרגליים לא תשאיר משהו, נכון? הרגליים שלך לא תפושות במשהו. לא חשוב. קים, מה את עושה במקום המחראים? דדליף? דדליף. אחלה. איזה משקל יש לך, 12 או 16? לירון, אפשר טיפה יותר מהר? I'm a Renault boy. I'm a Renault boy.
언젠가 꽃천지 깨진 번호 Not today 그때가 오늘은 아니지 No no Not today 가치가 좋기에는 더 그때 איתמר, איתמר, בוא נראה שאתה עושה גם כפיפות בטן, איתמר. יאללה, איתמר, תעשה עם אמא. חצי דקה, לא לעמוד, תמשיך לגוד, חצי דקה. זמן, כל הכבוד, פצצות, יפה מאוד, יפה מאוד מאוד. חברים, היה אמון מעולה, לפני שאנחנו עוברים למתיחות, שצריך קצת, בואו שנייה למחשב או לטלפון, תכתבו פה בטקסט למטה כמה סבבים עשיתם, בצ'אט, כמה סבבים עשיתם בראשון, כמה בשני, כמה בשלישי. אם אתם זוכרים, אם לא, גם בערך מספיק לי, בסדר? יאללה, קחו דקה לזה ואנחנו נצא למתיחות. רון, איפה אתה כותב? צ'אט, יש צ'אט למטה מצד ימין, סימן כזה של ריבוע עם משולש. איפה יש לי את זה? כמה בראשון, כמה בשני, כמה בשלישי, יאללה מתיחותס. רגע, אם בראשון זה למעשה 2 ו-3, ומה אתה כותב? כאילו בלי הפרפיז. 2 ומספרי החזרות. תעשי 2 ו-3, תעשי 2.5. זה פחות או יותר, אני רוצה לדעת רק מה הכיוון שלכם. זה גם עוזר לי לאמוד את התוכנית. איפה אתה כותב? במחשב? מה? במחשב או בטלפון? או במחשב או בטלפון. דרך הזום יש פה אפשרות לצ'אט. אתה לוחץ על כפתור שנקרא צ'אט ותרשום כמה סבבים. בינתיים תכינו גם מזרון, בואו נתחיל במתיחות תכף. אין תשובות. שחק גליל במקרה או משהו? לא. חברים, אני שם אתכם במיוט, תישארו במיוט. יאללה, בואו נתחיל מתיחות. אז אני מתחיל בשכיבה על הגב. רגליים ישרות, ידיים ישרות, רגליים בפוינט, ידיים נמתחות, אני כאילו רוצה להאריך את הגוף לכמה שיותר, ידיים מושכות למעלה, רגליים מושכות למטה, בואו נחזיק את זה קצת. יאללה, הצטרפתם אליי?
ידיים לא מונחות על הרצפה, קצת באוויר, אולי על האגודל, לנסות לפתוח, רגליים לפוינט, ולהרפות. אני לוקח ברך ומושך אותה לכיוון השכי, בשתי הידיים, ולהחליף, צד שני, רגל שנייה, שכי, ברך לכיוון השכי, שוב פעם רגליים ישרות, שוב פעם ידיים למעלה, שוב פעם להאריך, כמה שיותר, ידיים כמה שיותר למעלה, רגליים כמה שיותר למטה. להרפות, אני לוקח את שתי הברכיים, שתי בתי השכי כך. מפה, אם אפשר, אני מכניס את הידיים מבין הרגליים, תופס את הבעונות. נראה לי שכולם יכולים לעשות את זה. עכשיו מפה מי שיכול רק, מיישר טיפה, מושך טיפה את הרגליים, זו תנוחה שנקראת ביוגה Happy Baby. אני תופס את הבעונות, מרים, מנסה ליישב קצת הרגליים, אפשר להתגלגל מצד לצד טיפה. מה אכפת לכם, אתם בבית, אף אחד לא רואה, זו נתיחה מצוינת. ושחרר, אני שם את כפות הרגליים על הרצפה, רגליים קצת בפיסוק, ידיים לצדדים. בלי להזיז את הרגליים מהרצפה, אני לוקח את שתי הברכיים ימינה עד למטה. שתי הברכיים שמאלה עד למטה. עוד פעם ימינה עד למטה. פעם אחרונה, שמאלה עד למטה. אני עובר לישיבה, פותח את הרגליים. ביי. אני עקב לישבן ונשען על המרפק צד שני, ישיבת משוכה. מי שיכול, יכולה, שתי מרפקים אחורה, זה נהדר. ובואו נחזיק את זה 10. לא להרים את הברך מהמצפה. הוא נתיישר, צד שני. מרפק נגדי. שיכול שני מרפקים, לא להרים את הברך מהרצפה. בואו נצא מזה ונתכנס לצ'יילד פוז. כשצ'יילד פוז אני מפסק את הברכיים קצת, אבל את הכפות רגליים מצמיד, יושב, טוסיק על העקבים, ידיים קדימה. להאריך את הגב עוד, להאריך את הגב למקסימום, טוסיק על העקבים, ידיים כמה שיותר קדימה. אני מביא את יד שמאל לאמצע עם יד ימין, אני נכנס מתחת ליד שמאל ומסתכל ימינה. או להחליף, יד שמאל מתחת ליד ימין. ובטיחה אחרונה היום, מנח היונה, פיג'ן פוז, אני שם את הרגל כאן. הולך את הרגל האחורית אחורה. מי שיכול, אנחנו נרד על המפקים. או נחזיק את זה קצת. צד שני, בואו נחליף רגל. אורית, שימי את שתי השבנים אותו גובה, תעלי על הרגל כאילו. או, איווה. רותם, מצוין, זה לא מותח לך יותר מדי, תיזהרי, לא לקרוע. חברים, תודה רבה. שבת שלום. הייתם אחלה. ביי רון. אימון יום שישי, שבשר אותי כבר. תודה רון. תודה. ביי ביי, תודה. שבת שלום, רון, ביי. ביי, תודה. ביי רון, שבת שלום. שבת שלום. מי שיוצא לשמיה, לקחת את למעלה. תודה רבה, שבת שלום לכולם. שבת שלום, טל. תודה. שבת שלום, אחי. שבת שלום. שבת שלום, שבת שלום. וואו, מהמם. אבל אסור לחבס את זה.
תראה את שי. שי הגמור. יפה מאוד. תודה רון. ביי אח שלי. ביי. שומע אותך כמו בהופעה בקיסריה בגלל שאתה עם שתי מכשירים. תודה רון, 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 רון. מה קורה? רה, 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 רה. מה נשמע? מה, מה, מה? טוב, אורית, בוא נראה מה אנחנו עושים עם ההקלטה עכשיו. בוא נראה איך אני מסתדר עם זה. תוכל לשלוח לי קישור של מה שזה? אני שולחת לך לינק מגוגל. איפה את שולחת לי? וואטסאפ? איפה אתה רוצה? וואטסאפ. וואטסאפ, וואטסאפ הכי טוב, כן. לא יודע איך לצאת. תוציא אותך? אה? תוציא אותך? בבקשה. שלוש, שתיים, אחד. שלום. שבת שלום. אתה רואה רשום פה, if you're the host, you can set this permission by going to the settings page on the Zoom website. יש לך סאבסקריפשן. רגע, רגע. זה כאילו לתת לי permission להקליט. איפה? אה, הנה. כן. יא, נכנס לזה, how to record Zoom meeting on desktop or mobile and editing your settings so that others can record your meeting. אוקיי. סבבה, אני אקרא את זה. אני אקרא את זה ואני אוכל לתת גם permission להקליט וגם וגם אני אדע איך איך לשמור את הקובץ במשהו שאני יכול להשתמש בו. נכון, אז יום ראשון אני אקליט ונראה מה עושים ממה שהקלטנו, אני לא יודעת באיזה פורמט זה מקליט, אתה מבין? כשיהיה לנו את החומר ננסה להבין, ואז אני אתייעץ אפילו עם אנשים איך לקנברט את זה למשהו שהוא אפשר להעלות אותו ליוטיוב או לא יודעת. כן, זה מה שאני רוצה לעשות. טוב, תודה. באהבה, שבת שלום רון. שבת שלום. כן. יאללה, אני סוגר פה, ריצ'ה. בוא נראה. ביי, מאמי. ביי, תודה.